לקראת מחנה הקיץ של שבט הצופים מכבים בנווה מונוסון, החליטה השכבה הבוגרת לגייס כספים בדרך מקורית. לשעה קלה הם הפכו לרוחצי מכוניות. כמה מכוניות כבר שתפתם? כמה שעות אתם פה? מה השעה? 10:30, עכשיו כזה. עד מתי? עד שמתי את האוטו, היה מתונה, קיבלתי אותו חזרה מבריק, לא האמנתי שזה האוטו שלי. היית מרוצה. מאוד, מאוד. כל הכבוד לשכבת מכבים!